תודה רבה אפוא לפרופסור קלפטר ולפרופסור פרלמן, ואני אשמח עכשיו אם חברי הפאנל יעלו אל הבמה. כולם? לא, אתם יכולים לרדת. תודה. תודה שבאת. בפאנל ישבו ירדן סקופ, שהיא כתבת החינוך של הארץ מזה 4 שנים, וסיקרה את נושא שילוב הסטודנטים החרדים באקדמיה הרבה מאוד. אסתי רידר אינדורסקי, חרדית, פמיניסטית, אימא לבחור ישיבה בן 20, דוקטורנטית למגדר ולימודי תרבות באוניברסיטת תל אביב, בוגרת בית ספר לממשל של בית ספר הבינתחומי, פעילה חברתית השואפת למנהיגות חרדית חדשה, שנותנת כל ומקום שווה לנשים וגברים ולמזרחים ומזרחיות, מנכ"לית משותפת בנבחרות, ארגון הפועל לשוויון, קול והשפעה של נשים חרדיות וריפוי הדמוקרטיה הישראלית. ודוקטור חיים זיכרמן, שהוא המנהל האקדמי של הקמפוסים החרדיים בקריה האקדמית אונו, משפטן מומחה לדיני קניין ומשפט ציבורי ויחסי דת ומדינה. דוקטור זיכרמן פרסם בשנים האחרונות פרסומים רבים בנושא החברה החרדית, בין השאר את הספר שחור כחול לבן, רב מכר המהווה מורה נבוכים מודרני על החברה החרדית בישראל. ובכן, אנחנו ניתן לכל אחד כמה וכמה דקות גם להגיב לדברים שנשמעו פה וגם להגיד את מה שיש על ליבו, אבל אני רוצה כן בכל זאת לגעת במה שנאמר פה, ולחזור לעניין הפיקוח ההוא, שדובר אותה שורה שפרופסור קלפטר ציטט מתוך הצעת המל"ג, ואני רוצה דווקא לשאול מהכיוון השני, אמנם אומר המל"ג יהיה פיקוח, יהיה פיקוח שידאג שההפרדה תהיה בכיתות, אבל לא תהיה בקמפוסים. ובכן, איך ידאג? איזה דרך יש למל"ג, שהוא גוף סטטוטורי, רשמי, לאכוף איזשהו עניין בקמפוסים של האוניברסיטאות. מי יתקע לידינו שההפרדה בתוך הכיתות לא תגלוש באופן טבעי גם לקמפוסים, ואנחנו יודעים שכבר היו מקרים שהיו שירותים נפרדים בעניין הספרייה, הונהגו בו שעות נפרדות לסטודנטים חרדים וסטודנטים חרדיות וכולי. אז אותי הסיפור אולי מדאיג מהכיוון השני, ואני רוצה, אם כן, שחברי הפאנל גם יתייחסו לדברים שנשמעו וגם לשאלה הזאת, ואחר כך נפתח את העניין באופן רחב יותר. אסתי, תתחילי. תוכל להגיד כשהייתי בכיתה ד' סמינר, כיתה י"ב, קראה לי המחנכת הרבנית ג'לושינסקי. כשהייתי בכיתה ד' סמינר, כיתה י"ב, קראה לי המחנכת הרבנית ג'לושינסקי לאש"ף. השנה הייתה 1990 ולא הקדמנו את אוסלו. אש"ף אלו ראשי תיבות של ארגון שיחות פרטיות. ד' סמינר זה הגיל שבו בחורה בסמינר נכנסת לעולם השידוכים, והמחנכת צריכה לדעת עליה דברים מאוד מאוד חשובים. איפה אבא מתפלל, באיזה כוילל הוא לומד, מי החברותות שלו, כמה חדרים יש בבית, ומה את עושה אחר הצהריים כשמסתיימים הלימודים בסמינר. אולי בגלל שאימא שלי הייתה מורה באותו סמינר, אולי בגלל שאימא שלי הייתה תלמידה באותו סמינר, תלמידה של אותה מורה ג'לושינסקי למען האמת, אז היא פשוט התחילה בשאלה האחרונה, נו, אז מה את עושה אחר הצהריים? וגרמה לכך שהשיחה בעצם לא התקדמה לשום מקום. אני גדלתי בתל אביב, ילדה חרדית בתל אביב, וידעתי שהדבר הכי חמור זה
ללכת להסתובב בדיזינגוף, ואת זה אני אף פעם לא עשיתי. אז סיפרתי לה בגאווה גדולה שאני בבית, ואני מנגנת על פסנתר, ואני לומדת צרפתית. בסדר, היא בסוף הצליחה להגיד, אני מבינה, את רוצה להיות מורה לנגינה, אז את לומדת פסנתר. אבל למה את לומדת צרפתית? מה, את רוצה להיות מורה לצרפתית? לא אמורה, עניתי לה, אני פשוט רוצה לדעת צרפתית. אני רוצה לדעת לדבר בצרפתית, לדעת לקרוא בצרפתית, לדעת לכתוב בצרפתית, לדעת צרפתית. הייתי צריכה לדעת טוב יותר, הייתי צריכה לדעת לשתוק, הייתי צריכה לדעת של הקול שלי, של ילדה ונערה שוחרת ידע, אין שום מקום. למדתי הרי בסמינר למורות וגננות על שם מאיר שרנסקי, התיכון היה חלק בלתי נפרד בסמינר, כמו שהתחלתי, אני בכלל לא הייתי בכיתה י' ב', הייתי בד' סמינר. מכיתה ת', סופרים לקראת הסוף הבלתי נמנע של תעודת הוראה. אז למה אני לומדת משהו שאני לא אוכל אחר כך ללמד? או כמו שחשבה לעצמה בטח הרבנית ג'לושינסקי, איפה טעינו? איך נכשל החינוך של זאת שהיא לומדת משהו סתם, בשביל הדעת? נערה הייתי וגם זקנתי, ולאקדמיה נכנסתי בגיל 38. התחתנתי, התגרשתי, גידלתי ילד כאימא יחידנית, עבדתי מאוד קשה לפרנסתי ולא יכולתי להרשות לעצמי ללמוד. רק אחרי שנישאתי בשנית ולא הייתי צריכה כבר לרדוף אחרי שער הדולר כדי לשלם את השכירות, אז נכנסתי לבין תחומי בהרצליה לעשות תואר בממשל. השנה כבר היא 2011, זאת אומרת שחלפו למעלה מ-20 שנה וכלום לא השתנה. עדיין פגשתי אנשים ונשים בסביבה החרדית שמילאו את התפקיד של המורה ג'לושינסקי, כבר הייתה זכרונה לברכה, והרימו גבה. למה ממשל? מה יצא לך מזה? באמת זה מעניין אותך? זו סיבה? אישה חרדית לומדת בשביל עניין? בשביל להרחיב דעת? בשביל הדעת? ולכאורה דווקא הרבה השתנה. נפתחו עוד ועוד מגמות בתוך הסמינרים, לגרפיקה ממוחשבת, לתכנות וכל מיני. נפתחו מכללות חרדיות, מופרדות מגדרית, בהן מופלות לרעה מרצות מטעמי צניעות מופרכים. בתוכניות הלימוד מותאמות, היו הרבה הרבה כנסים על שילוב חרדים באקדמיה, אז למה הצעד שלי עדיין מעורר תמיהה? אז אם נתחיל בכותרת, גם של הכנס הזה, חרדים באקדמיה, אני מסכימה עם הנשיא, שכאילו קטנטונתי מלהגיד, אבל כן, גם לדעתי, מה שהוקם בשנים האחרונות בעקבות יוזמות המל"ג הם עוד ועוד בתי ספר מקצועיים למבוגרים, לא אקדמיה. חרדים לא הלכו לאקדמיה, בטח לא החרדיות. הם לא פנו למוסדות להשכלה גבוהה שמטרתם להרבות ידע. פשוט לא היו יותר משרות בהוראה לנשים חרדיות, ומאוד מאוד רצו שהחרדים ישתלבו בשוק העבודה. אז לא משנה מה המחירים, בנו עוד ועוד ועוד בתי ספר מקצועיים, ויסלחו לי התוכניות המופרדות לחרדים במכללות ובאוניברסיטאות. חשוב לי להדגיש שזה הכל הפרטי שלי, אני לא מייצגת כאן אף אחד ואף אחת. אני אישה חרדית, אקדמאית, פמיניסטית, ובאתי להשמיע את הקול שלי. קול של אישה חרדית שרוצה שלא ימכרו לחברים והחברות מהקהילה של האקדמיה, אבל ייתנו להם כיתות שבהם לא שואלים את כל השאלות, לא לומדים את כל החומרים ולא שומעים את כל הקולות. קול של אישה חרדית שדואג מאפליית מרצות, כיום מרצות חילוניות ובעתיד מרצות חרדיות, כי איפה בדיוק אני אלמד? לשערי האקדמיה נכנסתי מאוחר, אז כנראה שפה אני לא אצליח לקבל משרה. במכללות החרדיות, הרי הם יכולים לקחת גבר שילמד בכיתה עם קיר גבס בין הכיתות, אז למה לתרוח ללמד אישה שיכולה ללמד רק נשים? קול של אישה חרדית שמוטרד מכך שאימוץ התוכנית המגדרית רק יעיץ את ההפרדה המגדרית לנורמה בתחומי החיים בישראל. כי אם אפשר למחוק למען גברים חרדים נשים באקדמיה, למה לעצור? ברור שבשביל האידיאל שהם ימשיכו וימשיכו להשתלב בחברה, נמשיך למחוק ממנו עוד ועוד נשים, חרדיות כחילוניות. הדגל הראשוני שהרמתי היה של שילוב נשים במוקדי קבלת החלטות בישראל בכלל ובכנסת בפרט, ומי שלא רואה קשר בין הכתם על הדמוקרטיה הישראלית בחיבוק מפלגות מדירות נשים להדרת הנשים שפושה בכל חלקה בחברה הישראלית, כדאי שילך לרופא עיניים. רופא עיניים, כי בקרוב לא יהיו רופאות עיניים, ולא יהיו רופאות בכלל, ולא יהיו שופטות, כי מדובר במדרון חלקלק, ואותו היגיון שמדיר מרצות, ידיר רופאות ושופטות, לא מאמינים? הנה, חברות כנסת הוא כבר מדיר, ולא רק חרדיות, גם חילוניות, ומונע חקיקה שתחייב שוויון של נשים בפרלמנט הישראלי. 2017, 2017 זה רק בקנדה ובצרפת. פה זה תשעז, תהיה שנת עזרת גברים ועזרת נשים.
קול של אישה חרדית שרואה כיצד החריג והזמני הופכים לנורמות קבועות ונרחבות, קול של אישה שרואה שההפרדה היא בשום פנים ואופן לא שוויון, כי למרות כל הבטחות המל"ג, המלגות והתוכניות לנשים נמוכות משמעותית מאלו שזמינות לגברים, קול של אישה חרדית שמצר על השקר שזורים בעיני המל"ג שאין דרך אחרת להשתלבות חרדים באקדמיה, וכי זו הדרך היחידה שחרדים יכולים להשתלב באקדמיה, ומסתירים מהם את הכסף הגדול מאוד מאוד שמסתתר מאחורי כל המילים האלו. ואת העובדה שהרבנים החרדים מתנגדים גם למסדגרות האלה, אז אם אפשר לצפצף על הרבנים ולהקים בתי ספר מקצועיים, אפשר גם לשלב חרדים באקדמיה בצורה אחרת. קול של אישה חרדית שמאמינה שהדרך לשילוב אמיתי ולשותפות אמת בין חרדים וחילונים עוברת במסגרות חרדיות, אישה חרדית שהלכה בדרך הזאת, שנשארה חרדית, קול של אישה חרדית שמאמינה בסולידריות בין מאבקים, לכן מחתה למשל שאין מזרחים בפאנל הזה, ומבקשת להזכיר שוב ושוב שנראות משנה מציאות, נראות של נשים. קול של אישה חרדית שניסתה לייצר תוכנית לתואר שני, ישבתי עם הגברת טוב עמוס בפגישה, לא תואר ראשון, תואר שני, באכסניה הזאת, אוניברסיטת תל אביב, באמצעות שתף עם קרן גדולה, ונציגים חרדים מהמיינסטרים תרפדו את התוכנית והזהירו את הקרן מלשתף פעולה עם ארגון נבחרות שרוצות לקדם נשים לזירות השפעה רחמנה לצלן, ולא רק לספק להם בית ספר לתעסוקה. אז כמו שכתבת דוקטור פרסיקו, ההכרעות כבר נפלו, אנחנו מדברים בעצם על השלכות עתיד האקדמיה בישראל, אז בואו נשמור על האקדמיה, שלא תהפוך גם היא בית ספר מקצועי. אני כותבת עכשיו מאמר שכותרתו כנסת היא לא בית כנסת, הרהורים על מקום חף מהפרדת נשים, הדרת נשים, השדה שבחרתי הוא הכנסת, ולא יאומן שאפשר בכלל לחשוב על האקדמיה במונחים דומים. אבל בואו בערב הזה נחתור להותיר את האקדמיה לא נגועה בפשרות שמעוותות את מהותה כאקדמיה. בואו לא נקריב נשים למולך רב תרבותיות, בואו נשמור על רוח ההשכלה הגבוהה, שכוללת לא רק ידע מקצועי אלא גם מחשבה חופשית, שאלות נועזות ומרגיזות בכל נושא ותחום, ושוויון בין בני האדם, לומדים ומלמדים. בואו נשאיר מקום בו רוח ההשכלה הגבוהה נשמרת, מקום בו גם אני יכולה להשמיע קול, מקום בו אפשר ללמוד על מנת ללמוד, על מנת להשכיל, על מנת לדעת, גם צרפתית, אפילו שאת לא רוצה להיות מורה לצרפתית. תודה רבה רבה אסתי. אני אשמח עכשיו אם דוקטור זיכרמן יעלה ויאמר כמה דברים בשמו. טוב אסתי, זה לא פייר פייט, כן? שלום לכם. אני מזדהה עם כל מילה שאסתי אומרת, מדם ליבה. אבל כמו שאסתי בעצמה אומרת, יש כמות ויש איכות, אסתי מייצגת איכות, ייתכן שאני יכול לדבר קצת על הכמות. החברה החרדית היום עושה צעדים מדודים וחשדניים ברצון שלה להשתלב בכלכלה הישראלית. זה צעדים שהם כוללים לא מעט ספקות ולא מעט חששות, כשמעל הכל יש שאלה אחת שקוראת את הרחוב החרדי לשתיים, במאבק עצום. מה מדינת ישראל רוצה מאיתנו? האם מדינת ישראל רוצה לתת לנו אפשרויות, או מדינת ישראל רוצה להפוך אותנו לפחות חרדים? זו אולי השאלה המרכזית שהציבור החרדי שואל את עצמו מאז שנת 2012, השנה של ביטול חוק טל ותחילת המדרון החלקלק, תחשבו על זה, ממשלת לפיד וכולי וכולי וכולי. מאז הרחוב החרדי התפצל לשתיים, כולכם כבר שמעתם, פלג כזה, פלג כזה, בני ברק, ירושלים. השאלה שעומדת בבסיס העניין זה האם יש פה ניסיון להפוך את החרדים לחרדים פחות. ואני רוצה לתת לכם את התשובה, כן. כן.
מדינת ישראל משתמשת בכוחה הכופה, הרגולטורי, להפוך את החרדים ולאלץ אותם לשנות את אורח חייהם. ולא משנה אם אורח החיים הזה הוא מוצדק או הוא לא מוצדק, לא משנה למה חרדים רוצים ללמוד בהפרדה. אני יכול להסביר לכם את זה עכשיו באותות ובמופתים ובתמרות השעה. אבל זה בכלל לא השאלה. חרדים מעוניינים ללמוד בהפרדה כי זה אורח החיים שהם מאמינים בו. והשאלה היא אם מדינה יכולה להשתמש בכוחה הכופה להגיד לאדם חרדי, אני הרגולטור, אני זה שקובע מי ילמד ואיך, ואתה תלמד בתנאים שלי. עכשיו, נעשה הפרדה. יש למדינה הרבה מה להגיד בכל הנוגע לאיכות הלימודים. ולימודים ומסלולים שהם לא איכותיים, לא צריכים להיות. או צריכים לתקן אותם. אין בזה ספק. אני בכלל לא מבין גם מדוע העובדה שיש קמפוס חרדי, זה סיבה לחשוב שהוא יהיה פחות איכותי. בעיניי זו לא סיבה. אבל אם זו המציאות במקומות מסוימים, אז תקנו את זה. יש קמפוסים כלליים שהם לא טובים, יש קמפוסים חרדיים שהם מצוינים, וצריך לדון כל דבר לגופו. אז זה דבר אחד, שימו את זה בצד. אבל הפרדה, יש פה שאלה אחת, שאנחנו קצת אולי הפכנו את הקערה על פיה. האם יכול חרדי להגיד, אני מעוניין לחיות את אורח חיי כפי שאני מבין אותו? לא מדובר לכפות על מוסדות לעשות כיתות נפרדות. מדובר על השאלה אם מוסד יכול להחליט שהוא מעוניין לתת כיתה נפרדת לחרדים. פגשתי לאחרונה את היועץ המשפטי לממשלה, אמרתי לו, אני רוצה לחדש לך. שאתה לא מתקבל לקמפוס החרדי. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, כי לא נולדת חרדי. אז לא למדת במוסד של פיקוח אחר. לא למדת בפיקוח אחר. אז זה לא משנה איך אתה מגדיר את עצמך היום. לקמפוס החרדי אתה לא יכול להגיע. למה? כי ככה המל"ג החליט. בעיניי, אם יש מצב שבו אדם שרואה עצמו חרדי וחי אורח חיים חרדי, ולא יכול ללמוד איך שהוא מבין את אורח חייו, יש כאן בעיה שהיא נוגעת בכפייה חילונית. יש כאן בעיה בכך שאנחנו מנסים אולי ליצור כור היתוך בעולם שבו כבר הוא מזמן השתנה. עכשיו, אני לא אומר שהאקדמיה החרדית, גם לא החרדית, אבל אם זה מה שעומד על השולחן הניתוחים, אני לא אומר שהיא חפה מבעיות. יש בעיה של מרצות, ואני חושב שצריך לתקן את זה. ואני אומר גם בתוך המוסד שלי שצריך לתקן את זה. ואני חושב שכמו שמרצות לא מלמדות גברים, כך גם מרצים לא צריכים ללמד נשים, ופתרנו את הבעיה. גברים ילמדו גברים וילמדו בכיתות מעורבות, נשים ילמדו נשים וילמדו בכיתות מעורבות, וכך לא יהיה העדפה של גברים על נשים, ובאה לציון גואלת. אבל זאת לא הנקודה היחידה. יש כמובן קשיים נוספים שעולים, אבל אני רוצה להגיד לכם עוד שני דברים קטנים. א', קמפוס חרדי, אצלנו בקמפוסים החרדיים לומדים 3,500 סטודנטים. זה פי 100 חרדים ממה שלומדים באוניברסיטת תל אביב, אליבא דנסי. קמפוס חרדי זה לא קמפוס שלומדים בו גברים ונשים בנפרד. קמפוס חרדי זו תפיסת עולם שלמה, של איך צריך ללמוד לימודים אקדמיים. זה קשור להשלמת פערים, נכון? זה נכון שההפרדה המגדרית היא חלק מרכזי בסיפור, אבל זה כולל עוד הרבה דברים נוספים. זה כולל שאלות של איך אני מקבל כלים להשתלב בשוק העבודה בעולם שאני לא מכיר לחלוטין. אני אספר לכם משהו על עצמי. אני למדתי בקמפוס חרדי. באתי מירושלים, משפחה סופר חרדית. והלכתי להתמחות במשרד עורכי דין הכי גדול בארץ, אז אולי גם היום בתל אביב. מה יודע בחור חרדי בין 30 נגיד, על איך מתנהלים בסביבה לא חרדית? לא יודע כלום. כלום. ואני היום כמנהל אקדמי של הקמפוס החרדי רואה תפקידי
כמי שצריך להעניק כלים, לא רק כלים מקצועיים, אלא כלים פרקטיים, איך משתלבים מצד אחד בשוק העבודה, ומצד שני, משימה לא פחות מורכבת וחשובה, איך שומרים על זהות חרדית בסביבה הטרוגנית. שגם זה סיפור עצום, כי אנחנו גדלנו בבועה, בתוך איזושהי חממה. עכשיו פתאום אתה יוצא החוצה, ואתה הולך לחיות בתל אביב, ואתה צריך לדעת איך אתה משלב את שני העולמות הללו. לא פשוט. קמפוס חרדי מתמודד עם כל הדברים הללו. זה לא רק עניין של הפרדה מגדרית. ודבר אחרון, כי אני לא רוצה לקחת יותר מדי זמן. מדברים הרבה על המדרון החלקלק והחשש שההפרדה המגדרית תגרר לשוק העבודה ותגרר לפרקטיקות נוספות. זה חשש לא מבוסס, הוא לא קיים, יש כבר עשרות שנים חרדים בשוק העבודה, ושוק העבודה לא נפרד, ואין שום דרישה של אף חרדי להפריד את שוק העבודה, מהסיבה הפשוטה. כשאני הולך לעבוד באינטל, אני אקבל עליי את הכללים של אינטל, אחרת אני לא אעבוד שם. זה ברור שכאשר מדני רוצה לבחור מקום עבודה, אני אבחר את מקום העבודה לפי הכללים שלו, ואם לא נוח לי, אני אעבוד בתוך הקהילה ואשלם את המחיר של זה. אבל כאשר מדובר על מל"ג כרגולטור, הוא לא נותן לי אפשרות ללמוד במקום אחר. הוא אומר לי, אדוני, או שתלמד כמו שאני רוצה, או שלא תלמד. זה עולם אחר לחלוטין, רבותיי. אין הפרדה בשוק העבודה, ואם יש, היא בשוליים של השוליים. כל מי שרוצה לצאת, עושה את החשבון. האם הוא מוכן או לא מוכן? יעשה ויחליט. אני רק אומר דבר אחד. צריך לתת לאנשים את הכלים להתפתח מצד אחד, ומצד שני, לא לדרוש מהם לשנות. כי אם אנחנו כמדינה דורשים מהחרדים לשנות את אורח חייהם, אז אבא שלי צודק, שהוא אומר צריך להסתגר, צריך להפסיק לקיים יחסי גומלין עם המדינה, משום שיש פה מלחמה בין המדינה לאוכלוסייה החרדית. אז מה, לקחתם את האוכלוסייה שרוצה כבר להשתלב, לקחתם את האוכלוסייה שכבר מוכנה לעשות צעדים, ועליהם אתם חזקים? על החלשים? אתם לא יכולים על אלה שלא מוכנים להתגייס, שמפגינים על כל אחד שנעצר. אז על מי אתם מנסים? על אלה שכבר אומרים, אני מוכן להשתלב? אז אסתי צודקת במידה מסוימת. מי שרוצה, כל סטודנט חרדי שרוצה ללמוד במעורב, שרוצה ללמוד בקמפוסים כלליים, שיעשה את זה. אבל הפרדה כל זמן שהיא וולונטרית, והיא מאפשרת למי שרוצה להיכנס לקמפוס חרדי, פעם אחת, ופעם שנייה, היא לא מפלה בין גברים לנשים, ואני אומר לכם שיש יותר תחומים שנשים יכולות ללמוד באקדמיה הנפרדת מגברים. אצלנו בקמפוסים החרדיים, בקריה האקדמית אונו, יש ריפוי בעיסוק לנשים, לא לגברים. יש פיזיותרפיה לנשים, לא לגברים. יש קלינאות תקשורת לנשים, לא לגברים. אז על איזה הפרדה, על איזה הדרה אנחנו מדברים? אין הדרה של סטודנטיות ואין הדרה של סטודנטים, יש הפרדה, ואנחנו יודעים טוב מאוד שיש הבדל בין הפרדה להדרה, וניסיון לטשטש את זה ולשים את הכל על ספינה אחת, עושה נזק לנו כחברה, וכמובן עושה גם נזק להשתלבות של החרדים באקדמיה. אתם שומעים אותי עכשיו טוב? רגע, אז תודה רבה לדוקטור זיכרמן, ואני אשמח עם ירדן סקופ. אני מעדיפה בישיבה ברשותכם. טוב, אני רוצה קודם כל להגיב למה שאמרת לגבי זה שיש יותר תחומי לימוד לנשים. אז בהקשר הזה, הדוגמה שתיארת של ריפוי בעיסוק רק לנשים, ומה עוד אמרנו? קלינאות תקשורת רק לנשים. אלה מקצועות שגם במוסדות חילוניים, כלומר במוסדות ההשכלה הגבוהה, הכללים, לומדים אותן יותר נשים. אז בעצם מדובר כאן בהסללה. אז זאת דווקא בעיניי דוגמה לא טובה למה יוצר העניין הזה של ההפרדה, כי בעצם גם אם יש יותר תחומי לימוד לנשים, אם מסלילים אותם לתחומי לימוד נשיים, אז לא באמת פתחנו את שוק העבודה לנשים חרדיות, בהרבה מובנים.
נכון, אבל מכיוון שהמסלולים החרדיים הם כן עדיין מוגדרים, סביר שאם יש יותר תחומים כאלה, יותר נשים ילכו ללמוד אותם ולא תחומים אחרים. טוב, בהמשך לדברים. יש נקודה אחת, אם אנחנו מדברים באמת על הנושא יותר בכלליות, שלי חשוב להדגיש, והיא שאני לא מכירה אף חברה שהתקדמה והתפתחה על ידי פגיעה בקבוצות או מיעוטים בחברה. נהפוך הוא, היום נהוג למדוד כמה חברה מפותחת ומצליחה באמצעות בדיקה של מקומן של אנשים באותה חברה. ולכן אם המטרה האמיתית היא לקדם את החברה הישראלית כולה, ועל זה הרי מדברים, אומרים הכלכלה חייבת את זה, שוק העבודה חייב את זה, חייבים לשלב חרדים, אני לא רואה מצב שפגיעה בזכויות נשים באשר הן באמת תוביל לקידום של החברה בטווח הארוך. ולכן אוטומטית קשה לי עם תוכניות שמפרידות בין המינים. כמובן שאני מכירה גם את הטיעון שאי הפרדה פוגעת בנשים חרדיות, ולאורך השנים שלי ככתבת האמת ששוחחתי עם יותר נשים חרדיות שלומדות בקמפוסים נפרדים ובתוכניות נפרדות מאשר עם גברים, ואני מבינה באמת את הצורך של אנשים בלימודים בהפרדה. אבל קודם כל אי אפשר שהלימודים האלה יהיו פחותים מבחינת הנושאים שמציגים לאותה נשים ושיגנו עליהם מפני כל מיני נושאים שקשים להן. ודבר שני, אי אפשר בהקבלה לכך שנשים לא ילמדו גברים בתוכניות החרדיות. ובהקשר הזה הפתרון שלך שגם גברים לא ילמדו נשים הוא חמור בעיניי, בגלל שהוא בעצם אומר בוא נפריד את כולם, אם לנשים אסור גם לגברים אסור, וזה בעיניי לא פתרון. ולי אין ספק שהלגיטימציה לצמצם ולייצר צעדים של נשים באקדמיה כן מעניקה לגיטימציה לעשות זאת גם בזירות אחרות. רק שבוע שעבר, אם אני לא טועה, ראיתי בוויינט איזשהו באנר, בוויינט יהדות, לאיזשהו אירוע ששידרו שם של מוזיקה יהודית, כשהיה כתוב בו בגדול, בלי נשים, הרבה דיבורים, מוזיקה, כלומר, זה כבר לגיטימי לכתוב באתר חדשות כללי, שפונה לכלל האוכלוסייה, הנה תיכנסו, יש פה אירוע בלי נשים. אז זה כן מתרחב. בהתייחס למה שפרופסור פרלמן אמר על ההצלחה של התוכניות החרדיות, בעיקרון התוכניות לא עמדו ביעדים המספריים שלהן שהוצבו על ידי המועצה להשכלה גבוהה. אז על סמך מה קובעים, מהי הצלחה? הרי אתם קבעתם את היעדים והתוכנית הגיעה, אם אני לא טועה, ל-70% מהיעד שלה ולא לכולו. ולגבי ועדות הערכה, אני לפחות באופן אישי יודעת שרק התוכנית של קריית אונו עברה הערכה מקצועית של ועדה חיצונית. התוכנית למשפטים בקריית אונו שאתה מגיע ממנה, נכון? כן. ואת הדוח הזה היה קשה מאוד להשיג, כעיתונאית אני אומרת, ניסיתי הרבה מאוד זמן להשיג אותו, ולבסוף כשהשגתי אותו היו שם האמת, הייתה שם ביקורת מאוד מאוד חמורה על התוכנית, למשל שאין מספיק קורסי בחירה, שהסמינרים הם בעייתיים, שהם לא סמינרים אקדמיים. למה? לא, אני מדברת על ועדת הערכה בראשות... פקולטה למשפטים באופן כללי? לא, של התוכנית החרדית באונו. בוא, פתחתי במקרה את הכתבה פה, אז אני יכולה להראות לך, אם אתה רוצה. לא משנה. לא משנה. הייתה תוכנית הערכה לפקולטה. אוקיי. כלומר, הייתה שם ביקורת כן חריפה, גם על הפגיעה במרצות. עכשיו, בהקשר הזה, בהקשר של המועצה להשכלה גבוהה כרגולטור, אחד מהדברים שאם אני מסתכלת על התוכנית במבט רחב של מה קרה מהחומש הקודם לחומש הזה בתור מי שעקבה אחריה, הוא שהמל"ג נסוגה מהרבה מאוד מהעקרונות שהיא הציבה כשהיא החלה את התוכנית הזאת. אחד מהם הוא בהקשר לעניין שמרצות לא, נשים לא ילמדו גברים. לפני שנים כששאלתי על הסוגיה הזאת הבטיחו לי במל"ג שזה לא יקרה ושאסור שנשים לא ילמדו גברים בתוכניות לחרדים. עכשיו, הנושא עלה בצורה ברורה בדוח מחקר שהמל"ג עצמה הזמינה ואף השתמשה בו על מנת לקבוע מה יהיה בחומש הבא. אז היום ידוע למל"ג שבתוכניות לחרדים נשים לא מלמדות גברים. ולמרות זאת, כשהצגתי את הנושא הזה בפני ישי פרנקל שאחראי על התוכנית מטעם ות"ת, הוא ענה לי
שאם מרצות חשות מודרות, הן בעצמן צריכות לפנות ולהרים דגל אדום ולהגיד, אני מרגישה מודרת, אני לא יכולה ללמד בתוכנית של חרדים. אז לא ברור לי איך מעמדה של הדבר הזה לא יקרה אצלנו, בתוכניות שהן בחסות המדינה, זה הופך להיות, אם לנשים יש בעיה, שיתלוננו לנו וננסה לטפל בזה. הרי אם ידוע שהדבר הזה אכן קורה, והצבתם את זה כקו אדום, כשמותר להציב קווים אדומים, אם מכניסים את החרדים לשערי ההשכלה הגבוהה, שכן, זה דבר חשוב, צריך למצוא דרכים לעשות את זה. אי אפשר לוותר על זה, אני מסכימה. מותר גם למל"ג ולמוסדות להשכלה גבוהה להציב את הקווים האדומים שלהם, ושיהיה איזשהו מסע ומתן והידיינות. על מה כל צד מוכן לוותר. ובהקשר הזה, ההשוואה בין האוכלוסייה החרדית לערבית ולאנשים בפריפריה גיאוגרפית וחברתית היא נכונה מאוד. כי הרי אנחנו לא מדמיינים לעצמנו שבשביל שום מיעוט אחר שלא מגיע מספיק לאקדמיה, יערכו שינויים כל כך מרחיקי לכת. והרי ברור שלכלכלה הישראלית חשוב באותה מידה שילוב של ערבים ושילוב של אנשים מפריפריה גיאוגרפית שלא מגיעים מספיק להשכלה הגבוהה. זהו, נראה לי שסיכמתי את הנקודות העיקריות. תודה רבה, ירדן. אני רוצה אולי להתחיל עם דוקטור זיכרמן. אתה הזכרת כמה פעמים בדברים שלך את המילה כפייה. כאילו שהרגולטור כופה על החרדים, אם הוא לא נותן להם ללמוד בכיתות נפרדות, כופה עליהם איזושהי ישראליזציה, חילון, להיות פחות חרדים. תרשה לי אבל לנסח את הדברים בצורה קצת פרובוקטיבית, כן? קודם כל, למה כפייה כאשר כל חרדי יכול לבחור כן או לא ללמוד? חרדי בוחר, כמו שהאוניברסיטה בוחרת אם כן או לא לפתוח מסלול נפרד, חרדי בוחר ללמוד או לא ללמוד באוניברסיטה. אבל מעבר לזה, יש פה איזשהו מצב, ושוב אני מתנצל מראש על הפרובוקטיביות, שאפשר לראות אותו כך. החברה החרדית נכשלה בעצם ביכולת שלה לייצר, כן, אזרחים מודרניים, יעילים או, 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 או יצרניים. היא באה אל החברה החילונית ואומרת לחברה החילונית, רבותיי, תנו לנו מעט מהאדום אדום האקדמי הזה, אנחנו גם רוצים, לא הצלחנו בעצמנו, אנחנו רוצים להשתלב אצלכם. אומרים להם החברה החילונית, אהלן וסהלן, קדימה, תיכנסו. אומרת החברה החרדית, רגע, בלי זה וזה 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 וזה. אנא, תארגנו את זה ככה כדי שיהיה לנו יותר קל. חוץ מזה שזה אינטרס, שזה ברור לכולנו, שזה אינטרס של החברה הישראלית כולה, שכמה שיותר חרדים ילמדו באקדמיה ויהפכו לעובדים, ישתלבו במשק. חוץ מהעניין האינטרס התועלתני, למה בדיוק החברה החילונית אמורה לספק לחרדים את התנאים שלהם? טוב, הנחת כמה הנחות שאני חושב שהן מעניינות. דבר ראשון, השאלה היא למה יש כאן כפייה? מסיבה פשוטה. בוא נעשה רגע חשבון לגבי תואר שני, כן? לפי החלטת המועצה להשכלה גבוהה, תואר שני לא ילמד בנפרד. עכשיו נניח, ויש צעיר חרדי שמעוניין ללמוד ייעוץ ארגוני, שזה מקצוע שנלמד בתואר שני. אומרים לו, עליך לבחור אחת משתיים. או שתלמד ייעוץ ארגוני בכללים שלנו, כלומר בקמפוסים הכלליים, או שלא תלמד. בעיניי, יש כאן אלמנט של כפייה. משום שאני אומר, התנאי שלי שאתה תלמד ייעוץ ארגוני, המקצוע שאני כל כך חושק בו, כן. לא, אבל נניח, המקצוע הזה שאני רוצה ללמוד, או תרפיה באומנות, אני רוצה ללמוד, ומכיוון שזה תואר שני, במקרה זה תואר שני, אז עכשיו אומרים לך לא, אבל אתה צריך לשנות את אורח חייך. אז בעצם יש פה מרכיב של כפייה, משום שאין לי דרך ללמוד את זה באופן אחר. אתה מאלץ אותי או לוותר על החלום שלי, או לעשות את זה באופן שאני לא מאמין בו. אז בעיניי יש שתי האופציות גרועות. למה החרדים לא מקימים אוניברסיטה? כי אתה לא נותן להם. הקמנו אוניברסיטה לצורך העניין. הרי אני אומר, אני לא רוצה, וזו תשובה לשאלה השנייה שלך. אני לא באתי לשום מקום. אני לא באתי לאוניברסיטת תל אביב ואמרתי, אני דורש באוניברסיטת תל אביב שתעשה לי כיתה נפרדת. לא, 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 לא. אני אמרתי, אני אקים לי מוסד. כל מה שאני צריך מהמדינה
אפילו לא רוצים מכם כסף. הנה, אני דוגמה, בא מהקריה האקדמית אונו, שקל לא מקבלים הסטודנטים שלנו מהמדינה. כלום. אולי דרך מלגות, בדרך. אנחנו כמוסד לא מקבלים שום דבר. לא מקבלים מוסד פרטי, לא ממומן, לא מסופסד, לא שום דבר. תלמיד שבא ללמוד, משלם 30,000 שקל. מה אני בא להגיד למדינה רק? תני לי את האישור, אתה רגולטור. תן לי את האישור ללמוד איך שאני חושב. אני לא בא לאוניברסיטת תל אביב, לא בא לאוניברסיטה העברית, לא אנסתי אותך לפתוח לי כיתות, אבל תן לי להקים מוסד כמו שאני... באה המדינה ואומרת, לא, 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 לא. אתה לא תקים מוסד כמו שאתה רוצה, אתה תקים מוסד כמו שאני רוצה. אז אני רק אומר, בוא נעשה רגע תרגיל מחשבתי. לכו 100 שנה קדימה, בסדר? גם עוד 100 שנה החרדים לא יהיו רוב. אבל נגיד שכן. לכו 100 שנה קדימה, ותחשבו על סיטואציה שבה אומר ראש המל"ג החרדי ומועצת המל"ג, כן, החרדית, אומרת, התנאי שלנו שתלמדו באקדמיה, אתם החילונים, זה בתנאי שתשקיעו כך וכך שעות בלימוד תורה. כלום יעלה על הדעת? זה קורה. בוודאי שזה לא קורה. באוניברסיטת בר אילן. אבל את לא חייבת ללמוד באוניברסיטת בר אילן. את לא, זה בדיוק העניין, אין בעיה שזה יקרה מוסד. אני, כל מה שאני אומר זה דבר אחד מאוד פשוט. אם מוסד מעוניין להקים קמפוס נפרד, ואם סטודנטים מעוניינים ללמוד בו, מי אנחנו שנמנע מהם את זה? זה כל מה שאני אומר. תודה. אסתי, אמרת בדברים שלך מקודם שאפשר לשלב חרדים בדרך אחרת. אומר לך דוקטור זיכרמן, אי אפשר לשלב חרדים בדרך אחרת. זה או זה, או שהם יישארו בבית. האם לא עדיף לאפשר להם ללמוד כדרך חייהם? אז קודם כל, לפני שבאתי לפה, אמרתי לך שאני מוכנה לפשרה. כאילו, אני בן אדם קיצוני ורדיקלי, אבל אני מוכנה לפשרה, והפשרה כבר קיימת. קיימים, דוקטור זיכרמן קורא לזה קמפוס חרדי, אני קוראת לזה בית ספר מקצועי, אבל המקום הזה כבר קיים, ובמקום הזה לומדים בהפרדה, ויש אפשרות, ואנחנו לא מדברים על לסגור את זה, אז יש חרדים שרוצים ללמוד כאורח חייהם, הם יכולים לעשות את זה. אני לא יכולה להסכים עם ההחלטה הגורפת שאי אפשר אחרת, כי אני רואה שאפשר אחרת, ואבא שלך, אתה אומר, אולי צדק. גם אבא שלי חינך אותי, גדלתי בתוך תל אביב, משפחה חרדית בתוך תל אביב, תמיד חינכו אותי ואת האחיות שלי להיות שגרירות של חרדיות טובה, מסבירת פנים. אחותי היום לומדת בבר אילן, אחותי הקטנה. בת 26 לומדת אופטומטריה בבר אילן. למרות שכבר יש אופציות, יכלה לנסוע לירושלים לקמפוס החרדי שטראוס או משהו, אבל בגלל שהיא רצתה איכות ולא רצתה שיצנזרו לה את ספרי הלימוד והדברים האלה קורים בקמפוס החרדי שטראוס, יש במו עיניי ראיתי ספרים שמדבקים עליהם מדבקות ואומרים לסטודנטים את המאמר הזה אנחנו לא חושבים שאתם יכולים לקרוא. למה? מה יש מתחת למדבקה? אתה יודע, שהייתי ילדה בבית ספר בית יעקב, אז גם היה לנו באטלס, היו מדביקים על האבולוציה. המורה שלי הייתה בת של רב מיכל פיינשטיין, והיא הייתה מדביקה על האטלס את ה... והיינו מגרדות לראות מה יש למטה. אז לא גירדתי, אבל היה, אני חושב, מאמרים שחושבים שהם לא מספיק. אני חושבת אפילו שהמאמר הספציפי שראיתי היה משהו שקשור לפמיניזם, אבל אני לא רוצה פה לעשות איזה הכללה גורפת. אבל המצב הזה קיים, מצנזרים ספרי לימוד בקמפוסים החרדים, או בקמפוס אחד ספציפי שאני ראיתי, ואחותי, שהיא בחורה חרדית, מסמינר בית יעקב, ואפילו לא מודרנית כמוני, כאילו ממש הרבה יותר חרדית. הלכה ללמוד בבר אילן, ובתור חרדית בבר אילן, למרות שזה כאילו מקום דתי, אתה צריך להביא אוכל מהבית, כי השנה הראשונה שהיא למדה שם הייתה שנת שמיטה, והכל שם היתר מכירה, והיא אוכלת רק מאדרין, אז סוחבת אוכל מהבית. אני חושבת שיש אפשרות לחרדים, אם רוצים, לחיות בערים מעורבות, לגור בשכנות לחילונים ולהישאר חרדים, ללמוד
בבתי ספר ובאוניברסיטאות ובאקדמיה ולהישאר חרדים. אני אפילו יודעת שפה בעולם הזה יש לפחות סטודנט אחד שאני מכירה בן משפחה שלי שמצליח לעשות את זה. אז אני חושבת שאפשר, ובשביל אלו שבשום פנים ואופן לא יכולים, הרי כבר הקמנו מסגרת, אז הכל בסדר, אז אין על מה לריב. מה זאת אומרת, הקמנו מסגרת שהיא הלימודים? הקמנו מסגרת של, אנחנו לא מדברים עכשיו לסגור את קמפוס אונו, נכון? אנחנו רק מדברים על, לא, בעיניי המלחמה, המעוז האחרון שבשבילו אני יצאתי מאזור הנוחות שלי, שזה הנושאים הלא נוחים שבהם אני מטפלת, אבל נקראתי לדגל כאן, הוא לנסות באקדמיה להכיל את הנורמות שיש בקמפוסים החרדים. זה בעיניי, כלומר, כניסה של כיתות נפרדות לתוך הקמפוסים של האוניברסיטה. כן, ואפשר יד מחר להגיד לא, ומרצות ומרצים, ובעיניי גם כן, שמרצים ילמדו סטודנטים ומרצות ילמדו סטודנטיות, יש בכך איזושהי זליגה, אנחנו מדברים על השתלבות. ואם אנחנו מדברים על השתלבות, כל הדברים האלה בעצם מונעים השתלבות. זה ממתג את האישה כאיזה משהו שצריך להימנע מלהיות איתו במגע, משהו שצריך להימנע מלשמוע מה שהוא אומר, משהו שיש סכנה שאם ישמעו מה שהוא אומר יקרה איזשהו משהו, בעיניי זה מקום בעייתי. אני יכולה להעיר משהו לגבי העניין של כניסת ההפרדה לתוך הקמפוסים? בטח. אז במקרה השנה, באמת סיקרתי סיפור על גדר שהוקמה בתוך המכון הטכנולוגי בחולון, מכיוון שהייתה שם כיתה של מכינה של חרדים, חיילים חרדים, ונאמר באמת לסטודנטיות שהן לא יכולות לצאת מאיזשהו שער שקרוב יותר. למה יש פידבק? נאמר לסטודנטיות שהן לא יכולות לצאת מאיזשהו שער שקרוב יותר לחנייה בקמפוס בגלל הגדר הזאת, והן נאבקו. ואגב, התגובה של המל"ג בהתחלה הייתה שהם לא יכולים לטפל בזה בגלל שזה מכינה, למרות שההפרדה עצמה מתבצעת בתוך קמפוס ועל ידי המוסד להשכלה גבוהה, שהוא כן, המל"ג הוא הרגולטור שלו. ולכן הנה זה כבר קורה, זה לא שאלה של מה יקרה אם. הנטייה היא להגיד, זה לא אחריות שלי, שהמוסד יטפל בזה, והנה, זאת הדוגמה של מה קורה כשיש הפרדה בתוך הקמפוסים, וכמה קשה לשמור שזה יהיה אך ורק בכיתות הלימוד. ירדן, רגע. את מסקרת את התחום הזה כבר כמה זמן, ואני רוצה לשאול אותך שתי שאלות. ראשית, האם את שמה לב לאותו מדרון חלקלק שהולך ומתחלק לו? זאת אומרת, שאנחנו הולכים ומדרדרים במורדו. האם באמת לאט לאט דברים שלא חשבנו קודם שיקרו, אנחנו מאפשרים להם, אנחנו הולכים לקראת יותר ויותר הפרדה או הדרה, אפליה של נשים אפילו, של מרצות וכולי. ושאלה שנייה נוגעת לקצה השני, למכללות. בהתחשב במצב השוק, פשוט, שוק הסטודנטים, שאנחנו יודעים שהמכללות והאוניברסיטאות מאוד צמאות לסטודנטים, אולי תרחיב על זה. האם יש אפשרות ריאלית למכללות ולאוניברסיטאות לוותר על הוראה לחרדים? אוקיי. לגבי השאלה הראשונה על המדרון החלקלק, אז נראה לי שתלוי מאיפה מסתכלים, כי אני בטוחה ש חרדים או אנשים שעובדים מול האוכלוסייה החרדית יגידו שגם יש מדרון חלקלק, שיש יותר תהליכי חילון. הנה עובדה, אנשים כן באים ללמוד בתוכניות שהם לא רק לחרדים, יותר לאט לאט, ולמשל בטכניון רק המכינה בהפרדה, ויש שם כמות קטנה אמנם של סטודנטים אבל שלומדת לא בהפרדה, וגם שוחחתי איתם על זה, והם מתארים בעצמם איזשהו תהליך שאפשר לקרוא לו מדרון חלקלק. מצד שני, לצד זה, לדעתי גם בחברה החילונית יש, כן, יש תהליכים של מדרון חלקלק של יותר לגיטימציה להדיר נשים. וגם המדרון החלקלק הזה קורה גם, הרי באוכלוסייה שבין לבין, בציבור הממלכתי, בציבור שמתחנך בחינוך הממלכתי דתי, שבתוכנית האחרונה של המל"ג היה איזשהו רצון מטעם כמה חברים במל"ג שגם בוגרי בתי הספר של חב"ד וצאנז יוכלו ללמוד בתוכניות החרדיות, והמל"ג כרגע לא אפשר את זה, אפשר רק את השוליים של 10%. אז ברור שהתהליכים הם לשני הכיוונים, כלומר שהכניסה לאקדמיה גם מובילה לתהליכי חילון וגם
וגם מובילה להקטנה של ההפרדה בחברה הכללית. תזכיר לי מה הייתה השאלה השנייה? לגבי המכללות וה... ותנאי okay. השוק וה... זאת שאלה קשה. השאלה, אולי באמת בהקשר הזה רעיון יהיה, וגם זה אולי מה שאתה הצעת, שרק במכללות פרטיות יוכלו להיות קמפוסים לחרדים, או רק במכללות בפריפריה, או, כלומר, אני לא יודעת, צריך לחשוב על זה. אבל זאת השאלה, האוניברסיטאות כיום, אם תקני יודעים, אני יודע, כל כך צמאות לסטודנטים, שהם לא יוכלו לוותר על הסטודנטים החרדים. הרי יש פה שוק עצום, שבעצם רק עכשיו נפתח, כולם רוצים חלק ממנו. כן, אבל בעיניך זה, הצורך של מוסדות להשכלה גבוהה בסטודנטים, הוא צורך מספק בשביל לשנות את כל האופי של... אני אומר, הפיתוי הוא כל כך גדול, שיהיו מוכנים לשנות יותר ויותר, כי פשוט בסופו של דבר מדובר בהמון כסף. כן, אני שמחה שהזכרת את הנושא הזה של כסף, כי זאת המילה הלא יפה שלא מדברים עליה. זה עניין כלכלי. זה עניין כלכלי. חרדים שווים כסף, סטודנטים חרדים שווים כסף. כאן השאלה, כמו כל דבר, מה אנחנו מוכנים לעשות בשביל כסף? אנחנו מוכנים לעבוד בכל עבודה, אנחנו מוכנים לעבור על החוק, אנחנו מוכנים לגנוב, אנחנו מוכנים לעשות... יש אנשים, אנחנו מוכנים לעבוד מעבר לשדות עבודה, מה אנחנו מוכנים לעשות בשביל כסף? וזאת השאלה שהאקדמיה צריכה לשאול את עצמה. המכללות אומרות שהן בשביל כסף מוכנות. אולי האקדמיה צריכה להגיד לא, אנחנו מציבים איזשהו גבול, אנחנו למרות שזה כסף ולמרות שזה הרבה כסף, אנחנו לא מוכנים שאצלנו ידירו מרצות, ואפשר עד מחר להגיד שזה לא יקרה, לא יקרה, לא יקרה, זה יקרה, ולא צריך בשביל זה כדור בדולח, ולא צריך בשביל זה להיות נביאים, פשוט להסתכל כמו שזה קורה, שם זה קורה. וכשאמר יושב ראש המל"ג אמר את מה שהוא אמר על אמר על לימודי פסיכולוגיה, על תואר שני ללימודי פסיכולוגיה, אני שמעתי שיש עכשיו לראשונה גם בבר אילן סטודנטיות חרדיות לומדות בהפרדה ובהתאמה. עזוב את ההפרדה, בהתאמה. לימודים מונגשים ומותאמים פסיכולוגיה. ושאלתי, חברה שלי, הבת שלה לומדת שם, ושאלתי אותה, תגידי, אבל אחר כך תרצי לשלוח מישהו לפסיכולוגיה. מה זה בהתאמה? לא יודעים. התאמה זה התאמת חומרי הלימוד, יש איזה רב שמפקח על מה לומדים, מה לא לומדים. לא בדקתי בדיוק את הסיליבוס, אבל זה כבר קיים, זה נראה מאוד מאוד. ואני אומרת לעצמי, בסעודיה יש רופאות שמטפלות רק בחולות, ולא בחולים. לומדים שמה בסעודיה, לימודי רפואה מונגשים, וזה נראה לנו מאוד מאוד מוטרף, אבל בעיניי לימודי פסיכולוגיה מונגשים זה לא פחות מוטרף וזה קורה. אז למה לא לחשוב שיהיו לימודי רפואה מונגשים, מופרדים, שגברים לא ילמדו אנטומיה נשית, ונשים לא ילמדו אנטומיה גברית, וחולים... זה פשוט הולך לקרות. אם אנחנו לא נשים לזה גבול, ואנחנו נגיד שבשביל כסף אנחנו מתפשטים לגמרי מהעקרונות, אנחנו פשוט נהיה בסעודיה. אני לא רוצה לחיות בסעודיה, למרות שאני חרדית. חיים. טוב, אני רק רוצה להעלות טפח אחד למעלה, וקצת לנסות להסביר את ה... נושא הטעון הזה של הפרדה מגדרית. אבל לפני זה רק להגיד שאני דווקא מזדהה עם התפיסה שלך לגבי פסיכולוגיה. אני מסכים שפסיכולוגיה הוא תואר שמאופן, מעצם טבעו, הוא קשה מאוד ללמוד אותו בהפרדה מגדרית. הוא באמת, אני חושב שזה לא מתאים, כמו שרפואה לא מתאים ללמוד בהפרדה מגדרית, ואכן זה לא נעשה. ויחד עם זאת, אני רוצה לומר לכם מניסיוני, שלא פעם ולא פעמיים. אני בתפקידי מקבל לא מעט תלונות מסטודנטים וסטודנטיות שמתלוננים על חומר כזה או חומר אחר, וזה מעלה קשיים. זה מעלה קשיים, כן, לסטודנט חרדי לא תמיד נוח לשמוע על התיאוריות של פרויד, למשל. ומצד שני, אני מוכרח לומר לכם, ויש פה מרצים שלנו שיכולים גם להעיד על כך, אנחנו מנחים את המרצים, לפחות ככה זה אצלנו במוסד,
לא לוותר על שום דבר שנוגע לליבת המקצוע. כל חומר שאתם כמרצים חושבים שהסטודנטים צריכים ללמוד, הם ילמדו. לרבות פמיניזם, אסתי, לרבות פרויד ולרבות כל דבר אחר. נכון, נכון. שבמבחן לא חייבים לשים שאלה על זוג לסביות. אפשר גם לשים שאלות אחרות. זאת אומרת, צריך גם קצת common sense כשמלמדים חרדים לדעת מה נדרש ומה לא נדרש ואיך מנגישים כל דבר. זה הכל. עכשיו, אני רק רוצה לומר לכם דבר אחד לגבי העניין של הפרדה מגדרית. למרות שכאמור, בעיניי, זה לא העיקר בקמפוסים החרדיים. הפרדה מגדרית זה אולי הדבר שמבין כל הוויכוחים שבין האוכלוסייה החרדית, בין החברה החרדית לחילונית, למערבית, יש הרבה מאוד ויכוחים. כן מסחר בשבת, לא מסחר בשבת, כן גיור כהלכה, לא גיור כהלכה, וכן הלאה וכן הלאה. מבין כל הנושאים, הנושא הכי מורכב הוא הנושא המגדרי. ואני אומר לכם מדוע, לדעתי. משום שכאן החברה החרדית והחברה החילונית רואות את הדברים בצורה הפוכה לחלוטין. החברה החרדית מקדשת את ההפרדה ורואה בה ערך. היא רואה ערך בצניעות שבאה לידי ביטוי בהפרדה מגדרית. זה אידיאל. לעומת זאת, החברה המערבית מקדשת ערך הפוך, מקדשת ערך שהוא בעצם איחוד בין המינים וטשטוש הגבולות בין המינים. וכאשר מדובר על שתי נקודות מבט כל כך שונות, אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה לא ניתן להגיע לעמק השווה. ולכן עמדתי האישית היא שהיא בכלל לא נוגעת לתפקידי, אלא היא נוגעת להבנה של מדינה ליברלית, זה לתת לכל אחד לעשות את מה שהוא מבין, כשתפקיד המל"ג הוא לדאוג לאיכות אקדמית נאותה. תודה. פרופסור פרלמן, אתה תרצה כמה דברי סיום, אבל... אוקיי, אז בבקשה.